היום מסודות הקוסמים. אנחנו רואים כאן את הקוסם. אתם חושבים שהוא מסתכס לבדו, אבל לא. הקוסם חיכה בתור לספר, אבל הופ, הנה הספר קורא לו. הקוסם קם. מחשב ותסתור על האישה שהוא קורא. כן, הוא קוקסינל. אם חשבתם. הספר נאבק בקוסם, אך מיד אנחנו רואים אותו מתחיל לספר. הספר גדליה זעירה הוא ספר מתקדם, והקוסם נוהג להסתפר אצלו מדי יום. שימו לב, ממש מסוכס מתמיד. הספר גדליה נוקט אמצעים ואובייקטים שאף ספר אחר לא משתמש בהם. שימו לב, הוא מספר במהירות העל, ממש כקורת השניות. שימו לב, יש לו גם המון שיער לספר. אנחנו יכולים לראות ולהראות לכם שהספר הוא אמיתי. גם האיש הוא אמיתי. שימו לב, אין לו שום כובע קסקט, הוא באמת מספר את שיערו. זה השיער של הקוסם שלנו. יש מזל לגדליה, אבל הוא מסתדר עם זה. טוב, אז עכשיו נמשיך. שימו לב, אנחנו רואים את הקוסם גדליה. הספר גדליה ממשיך לספר אותו, ופתאום, רגע, היכן הקוסם? מה? הספר גדליה לא יודע איפה הקוסם. הוא איבד לקוח. הוא לא מוצא אותו בשום מקום. ממש מדהים. ופתאום נכנס עוד אורח למספר. הקוסם! מאיפה הגחת? טוב הקוסם, רק פעם הבאה. אל תקרא עיתון לאישה לפני. אמרתי לא. הפוך הקוסם. הפוך. הקוסם במסכה, עשתה זאת שוב. אז איך הקוסם נעלם לספר גדליה? הנה הסוד. ראשית, אנחנו רואים את הקוסם מפשפש בכיסאות. הוא מנסה למצוא את מקומו המובטח. ואת עיתונו, מדור לאישה. ממש עיתון קוסמים. מבדר. מיד אנחנו רואים את הספר גדליה זעירה קורא לו. הספר גדליה זעירה הוא שחקן טוב, אבל הוא תרמית. אנחנו לא יודעים שהספר גדליה זעירה הוא שותף לקסם, ושהקסם הוא אידיוט. מיד הקוסם ניגש לגדליה זעירה ומתיישב בכיסאו. שימו לב שכאן אנחנו יכולים לראות שמיד גדליה זעירה מסתיר את הקוסם כדי שנדע מה קורה לו. הוא עוזר לקוסם להתארגן במקום. מכיוון שזה מאוד קשה לעשות מה שהוא עושה. כשאנחנו מצלמים פה, הקוסם נעלם. אבל איך הקוסם נעלם? אנחנו לא רואים שהכיסא פה הרבה יותר עבה, ויש בו נפח הרבה יותר גדול ממה שאנחנו חושבים. והקוסם פשוט בלי פשפוש נכנס לתוכו. כך הקוסם נעלם בדיוק כך. ממש הפלא ופלא. איזה מפגר! אתה ילד מטומטם! הקוסם מראה את עצמו במורה בכוונה. אבל איך, בלי שאנחנו רואים שהקוסם גדליה, שהספר גדליה זעירה מעלים את הקוסם, איך הקוסם חזר מפה ופתאום התיישב בתור שהקוסם נמצא בכיסאו בלי שאנחנו רואים? המצלמה לא מצלמת את הקטע הבא, קטע מפוספס, מדוסקס וויקיפדי. ממש קוסם מסוכס שלנו. אנחנו לא רואים את הקטע הבא. הקוסם צועד. הקוסם הספר גדליה מונע זאת ממנו, אבל הוא עדיין מצליח לזחול בקלילות ולהתפשפש בבוץ. בן רגע אנחנו כבר לא רואים אותו. הבה נגילה, נרנין לשמחה. ופתאום
הקוסם מתקומם לו מעצמו, ואנחנו רואים אותו חוזר ובגדול. הקוסם מנסה לצוץ בגת, אבל הוא אינו בחוג קרקע, הוא רק בחוג כדרות. עד כאן, אף כך קוסם במסכה עשה את זה, ועליכם יותר לא יעבדו. לא יתסכסו לכם בעיניים, ולא יעשו לכם את כל החיבושים האלה.